Voy a recibir un poco de la verdad. Es un chile. A lo que se empezó a cambiar hasta ocultar que nació un chile para la verdad. נשים דורשות ביטחון ברחובות, נשים דורשות ביטחון גם בבתים. הבושה היא מטורפת, הכאב הוא גדול, מה יגידו, מה ואיך ולמה ואיך זה קרה לי, זה אותן שאלות. והחבר הכי טוב של האלימות זה לשפוט. מה יקרה מחר בבוקר? הרשויות והמשטרה וזה, אבל זה לא רק הרשויות, זה גם אנחנו.